שלום לכולם, אני ליאור מזרחי, יועצת בסקסס. היום אני אספר לכם על משהו שעשיתי עם לקוח שלי וזה עבד מעולה. הלקוח הזה יש לו עסק קצת מבולגן, אין לו תוכנת CRM, הוא לא שומר על קשר עם לקוחות, והוא לא יודע מי משלם, מה משלם, מתי, כמה חסר לו. ובאמת הדבר שעשינו היה קודם כל לכתוב כובע, תפקיד של מנהלת אדמיניסטרטיבית, שתבוא ותסדר לו את כל העניין הזה, תעבוד על קשרי לקוחות, תעשה פולו-אפים ללקוחות, תעשה את הגבייה, תראה באמת מי צריך לשלם מה. והדבר שהתחלנו לעשות זה באמת להתחיל לגייס עובדים. גייסנו עובדת אחת, וברגע שהתחילה לעשות את העבודה הזאת היא בנתה תשתית מאוד מאוד מסודרת של העסק, דבר שמאוד תרם לו לעקוב אחרי הלקוחות, לעשות פולאפים ללקוחות הנכונים, לעשות שיתופי פעולה נכונים ואיך אפשר לפנות אליהם דרכה. ואני חושבת שזה טיפ שיכול לעזור באמת לכל אחד ואחד מכם, בגלל שברגע שיש לכם עסק מסודר, שיש לו תשתית נכונה, שיודע מה הלקוחות שלו ועוקב אחריהם וכל הזמן שומר על קשר עם לקוחות קיימים ונוטשים וגם לקוחות שהיו בעבר, אני חושבת שזה מאוד יכול לעזור לכם. וזהו, שיהיה המשך יום נעים, תודה רבה לכם.